תושבים יקרים, אנחנו במערכה מול איראן, שמטריתה לספק לנו שקט וביטחון שנים קדימה. מתחילת המלחמה, נציגי פיקוד העורף נמצאים לצד ראש המועצה ומנהלי האגפים למענכם. צה"ל עושה כל שניתן על מנת לספק לכם דריכה מוקדמת, אבל במלחמה, כמו במלחמה, אין 100%. ההתראה תלויה במשתנים רבים ולא תמיד תתאפשר הדריכה המוקדמת. דבר אחד בטוח, התראה בזמן אמת תמיד תתקיים באמצעים השונים, באפליקציה, ברדיו, בטלוויזיה, בצופרים. המתחים הם גדולים, סמוכים ולפעמים בצמידות, ועל כן אין לצאת מהמרחבים המוגנים כל עוד לא קיבלתם הודעה מפורשת לכך. זכרו, כשיש ספק, אין ספק. נכנסים למרחב המוגן. ההנחיות האלה מוכיחות את עצמן בימים האחרונים כמצילות חיים. והפעם זה בידיים שלכם.